לפתח תקווה דרושים למשרות הכי חמות. מהן דרישות התפקיד? מינימום 18 עד 20 שעות עבודה ביממה, 6 ימים בשבוע. דרוש ניסיון עשיר במיוחד בניהול ציבורי, ניהול תקציבי ענק, מנהל תקין, היכרות מעמיקה במיוחד עם עולמות החינוך, התחבורה, התרבות, האירועים, ועדי עובדים בחינוך, איכות סביבה, שימור מבנים ואתרים, זכויות הגיל השלישי, נשים, קהילה ולהט"ב, ועדי הורים, קידום ילדים ונוער, גננות, ילדים, סייעות, ספורט, צעירים, יחסי חוץ בינלאומיים, רקע בעבודה עם אוכלוסיית הצרכים המיוחדים, כולל חינוך ומבוגרים. המשרה למינימום 5 שנים, סיווג המשרה אם רציתם לדעת, חברי מועצת העיר פתח תקווה, ל5 השנים הבאות. אנחנו בעצם מבקשים להתקבל לעבוד אצלך, אצלך, ללא תשלום, ללא תנאים, להעניק לך, להעניק לך את הכל עבור כולנו. ה-27 לפברואר אנחנו מתחילים לעבוד אצלך, מתחילים לעבוד אצלך. אמת המחנה הדמוקרטי למועצת העיר, פשוט עובדים טוב יותר.